כן, אז שלום לכולם. היום יש לנו שיעור בעברית. יש מספיק הקלטות באנגלית, אז נעשה אולי עוד הקלטה בעברית אחת. אני אעשה שיתוף מסך. אתם רואים פנים שלי כשהייתי קצת יותר צעיר. זה הקלטות מלפני כמעט 20 שנה, קצת פחות מ-20 שנה. אולי 16-18 שנה. טוב, אז זה הנושא של היום. אני מקווה ששומעים אותי היטב. רק שנייה, אני פה קצת צריך לסדר. לסדר את המסך שלי. עוד שנייה. כן. אז זה נושא של הרצאה. זה קשור לנגזרות של פונקציות של הרבה משתנים. פעם אני אשנה את הפוינטר ליד. טוב, מה היה פה? אני רוצה לקפוץ למקום מרכזי, שנתנו הגדרה של גרדיאנט של פונקציה של מספר משתנים, שזה, יש לי פונקציה מהרבה משתנים, אז גרדיאנט זה וקטור עמודה של נגזרות חלקיות, ו... מצד אחד, אם אני אעשה קירוב ליניארי הכי טוב לפונקציה שלי, ושואל מה אינקרימנט, מה דיפרנציאל של פונקציה, זה אינקרימנט של קירוב ליניארי, אז זה מכפלה פנימית של וקטור גרדיאנט עם אינקרימנט, עם דיפרנציאל של x. וזה ביטוי מאוד נוח, ועל סמך ביטוי הזה אנחנו... מפתחים גרדיאנטים של פונקציות מסובכות, ונתחיל מדוגמאות פשוטות. אולי יש שאלות בנקודה הזאת? שאלות או התייחסות? אם אין, אז אנחנו עוברים... שנייה, רק שנייה, אני רק אבדוק. האם אני... כן, בדקתי שאני עושה הקלטה. אז בואו מיד נקפוץ למים, ונתחיל לפתח גרדיאנטים וחיסיונים. אחרי זה, אולי עכשיו כבר אני אזכיר גם הגדרה של חיסיון, כן? איפה פה חיסיון? אז חיסיון זה מטריצה של נגזרות חלקיות מעורבות, ויש עוד תכונה מאוד חשובה, שאם להכפיל מטריצה זה על dx, מקבלים דיפרנציאל של גרדיאנט. שוב פעם, ביטוי מאוד פשוט, והוא עזר, הוא יעזור לנו לבנות גרדיאנטים וחיסיונים של פונקציות קונקרטיות. אז עכשיו אנחנו... עוברים לדוגמה ראשונה. יש לי וקטור x, איפה פוינטר? כן. יש לי וקטור x, אני מכפיל אותו למטריצה a, ולוקח פונקציה h. פונקציה h זה פונקציה שמפה וקטור ax, שאני אקרא אותו u, לסקלר. h מ-rm ל-r. אז בואו ננסה לפתח מהו גרדיאנט של h לפי x. אם אנחנו יודעים גרדיאנט, מה שידוע לנו מראש, זה גרדיאנט של h לפי ארגומנט שלו, לפי u. אז סכמה כללית היא מאוד פשוטה. אם אני לוקח דיפרנציאל של x, אני רוצה
לפתח דיפרנציאל של h, ושם אני אראה שזה מכפלה סקלרית של איזשהו וקטור עם dx, וזה יהיה גרדיאנט שלי. אז אם יש לי dx, מה זה דיפרנציאל של a dx, של דיפרנציאל של ax, זה a כפול dx. פה יש הכחה פורמלית, כן? מה זה? אם u שווה ax, אז du זה כבר מיפוי ליניארי. דרך אגב, זה לא פונקציה ליניארית, זה מיפוי, כן? מייפינג. אז זה a מ-x כפול x פלוס dx מינוס ax. זה פיתחנו. אז אנחנו יודעים du. מצד שני, df זה חיסיון של פונקציה h לפי u כפול du. אנחנו מציבים דבר אחד לשני, ומסתכלים על ביטוי הזה, ומגלים ששם בסופו של דבר זה יהיה איזשהו וקטור, טרנספוס כפול dx, אז וקטור הזה הוא יהיה גרדיאנט שלנו. אתם יכולים להתחיל לכתוב, ואם מישהו ירצה להראות לנו... דבר הכי חשוב, הכי חשוב. אני מזכיר שמי שפעיל בכיתה על כל פתרון שהוא מציג, הוא מקבל 0.3 נקודות למבחן סופי. תוספת לציון למבחן סופי. אז גם תרשמו, מי שענה, תעשו גם ברשימות שלכם, מתי אתם עניתם, שישארו לי, שאני לא אעשה טעות. טוב, אפשר להתחיל לעבוד. וגם מה שאני אעשה, בדרך כלל אני אעשה פאוס ברדינג. כן, אתה יכול פשוט לכתוב על המסך שלנו, כן? אוקיי, אני אנסה. אז df שווה ל... delta f dx. קודם כל, נבלה ודלתה הם דמות. וגם טרנספוס, בסדר? נכון, אוקיי, אז... נבלה זה הפוך, דלתה הפוך, כן? נכון, אוקיי, אז אני צריך להפוך את ה... אתה יכול לקשקל, זה בסדר גמור. אוקיי, אז... תקשקל. דלתה F, אוקיי, וגם הטרנספוס, אז שכחתי. נבלה F טרנספוס DX, כן? אוקיי, ואז אפשר להציב, במקום DF, להציב נבלה... h transpose du, ואז באגף השני כאילו נשאיר את נבלה f transpose, כי נבלה f זה מה שאנחנו רוצים למצוא, וגם dx נשאיר בעצם, ואז במקום du נציב du שווה ל-a dx. אז נבלה h טרנספוז a dx שווה לנבלה f טרנספוז dx, ואז נשאר לנו כאילו שהחלק הזה נשאר לנו להגיד מילה, וזה נכון לכל dx, כן? אם מכפלה סקלרית לוקטור עם dx שווה מכפלה סקלרית של וקטור אחר עם dx, לכל dx, כן? אז שתי וקטורים האלה אותו דבר, כן? אוקיי, אז נכון, אז לכל dx, אז לכן, כאילו, זה קורה שני חלקים האלו שווים. כן. ואז מה נבלה F? ואז אפשר לעשות טרנספוז כדי לחלק את הנבלה F. כאילו נעשה טרנספוז לשתי הצדדים, אז נבלה F שווה ל-A טרנספוז נבלה H. מעולה, מעולה. תודה רבה, תודה רבה. מצוין.
בוא אני אבדוק מה אני כתבתי. כן. אותו דבר, כן? פה כתוב. עכשיו, אריה, תודה רבה. נדמה לי שאתה יכול למחוק, או אפילו אני יכול. אתה יכול אוקיי. למחוק כי... או, שנייה, שנייה, שנייה. לפני שאתה מוחק, יש אוקיי. שאלה לתום או למאג'ד. אין שאלות, אז אתה יכול למחוק. אוקיי. אין מחיקה כללית? טוב. נדמה לי שיש מחיקה כללית, ואם לא, אז אחד אחד, כן. אוקיי. ועכשיו אנחנו ממשיכים לחסן. אז אנחנו אומרים שזה תוצאה של פיתחנו שגרדיאנט, אני סימנתי אותו כמו G כדי לא לכתוב הרבה יותר נבלות, יותר מדי נבלות. נגיד G זה ביטוי הזה, ואנחנו רוצים לקבל חיסיאן. אנחנו יודעים שחיסיאן כפול DX זה DG. אז אנחנו רוצים לפתח דיפרנציאל של ביטוי הזה. כתבתי מוש? כן. דיפרנציאל של ביטוי הזה. ואנחנו מניחים שחיסיאן של H לפי U, לפי ארגומנט שלו, יש לנו כבר. אז יש לנו ביטוי ש-D נבלה H, שהוא מופיע פה, זה חיסיאן של H כפול DU. מה זה DU אנחנו יודעים. שוב פעם צריך להציב ולקבל מה זה חיסיאן. מה זה חיסיאן של פונקציה שלו. אז אולי אני אתחיל לרמוז. זה בסדר גמור, כי פעם ראשונה זה תמיד קצת אתגרי. אז יש לנו וקטור גרדיאנט של A טרנספוס כפול מטריצה. להתחיל את ההקלטה עוד פעם. כן, אני גם נדמה יש לי לזה שאני לפי כבר... תורים, או שזה, איך זה מיכאל? אני התחלתי. תודה רבה על תזכורת, כן, ממש תודה. או יש כבר מישהו שמוכן? עוד לא? אז טוב. אני יש לי פתרון, אבל השאלה זה כאילו לפי תורים, איך זה הולך? אולי לכולנו יש פתרון כבר. לא, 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 לא. מי שהצביע ראשון, יש לו זכות. כן. אז טוב. בבקשה, אתה יכול... אני... אני אתה פשוט לא יודע איך רוצה אני... לראות? מסך שלך? או. אולי אתה יכול לראות את הנייר שזה קשה? על נייר? זה אני לא תמריאים? בטוח שזה הפוך. שאפשר, אפשר אם אני אעשה לך פין, שנייה. בוא אני אעשה סטופ שייר קודם כל, ואני אעשה לך פין שיהיה על כל המסך. בוא נעשה ככה, כן. אז כן, אבל רואים? אתה צריך לספר, כן. אוקיי, אז בוא נתחיל. אז יש לנו את ההגדרה של G, איך שנסענו מקודם, אז פה זה G, G של כן. X זה A טרנספוז כפול DH, זה גרדיאנט של H, אוקיי? נבלה H, כן. זה נבלה H, אוקיי? ואז פה DG, כן. נתחיל, אז זה דיפרנציאל, אז A טרנספוז נשאר איך שהוא, ונשים את הדיפרנציאל על הנבלה של H. בגלל שזה ליניארי, כן? לפי A זה ליניארי, אז אפשר, כן. נכון. נכון. ואז משם מציבים את הנוסחה שאתה נתת לנו, של כן. הדיפרנציאל של נבלה H, וזה A טרנספוז נבלה בריבוע DU, DH ו-DU.
נכון? כן, זה חיסיון של H כפול DU, כן. כן, ואז מוסיפים את DU איך שמצאנו את זה מקודם, שזה ADX, כן. ואז יוצא ש-A טרנספוז נבלה בריבוע H, ADX, DX שווה ל-DG. מצוין. וכל זה שווה תכלס ל-HDX, וזה אומר ש-H, מכיוון שזה נכון לכל DX, זה אומר ש-H שווה למיתוי הזה בריבוע. מצוין, מצוין, תודה רבה, כן? תודה רבה, כן. תודה רבה. תודה. אני מוריד פין, רימוב פין, ומחזיר את שיתוף מסך שלי. מעולה, מעולה, אנחנו מתקדמים די טוב היום. בואו נוודא שאני עשיתי משהו דמה. כן, אני עשיתי משהו דמה. מצוין. מצוין. איפה אנחנו? אנחנו, יש שאלות או התייחסות? comments? דברים די ברורים. מצוין. מצוין. דברים די ברורים. עוברים ל... דוגמה שנייה. עכשיו יש לי שרשרת של פונקציות. יש לי פונקציה סקלארי ממשתנה וקטורי, h של x. ויש לי פונקציה פי שהיא מסקלאר לסקלאר. ככה שאני יכול לבנות שרשרת פי של h של x. ושאלה ראשונה זה לפתח גרדיאנט של f, f של x. שוב פעם, אתם כבר יודעים מה סדר פעולויות. צריך דיפרנציאל של h, שזה גרדיאנט שלו טרנספוז dx, ופי זה פונקציה סקלארית, אז דיפרנציאל של פונקציה סקלארית זה פשוט נגזרת שלה. p prime כפול דיפרנציאל שמה שבפנים, ומציבים דבר אחד לתוך שני ומקבלים מה שצריך. resume recording. מישהו עוד רוצה? אם לא, אז ניתן למג'ד להראות. אני אעשה stop share ואעשה פין. פין, שנייה, איפה עושה? כן. עכשיו אתה במסך מלא, אתה יכול להראות, אבל תראה ככה שגם אתה רואה שאתה יכול להסביר. כן. אבל לא, אוקיי, אז... לא מספיק לראות, אתה... צריך לראות, אני כן. כמו שעשית פעם שעברה, גם לראות, גם לתת מילה, כן, כן. אוקיי, אז סמנטית, יש לך, כן, יש לך f של x שווה ל-phi של h של x. לא, לא, אתה תעשה ככה שגם אתה רואה דף, גם אנחנו רואים, ואתה, כן, כן, כן. זה ככה, אוקיי. כן. אז סמנטית h של x כ-u, אז זה תכלס phi של u. כן. אז df, דיפרנציאל של f זה נבלה של phi טרנספוז כפול du, כן. אוקיי? ואז u זה h של x, אז דיפרנציאל של u du זה נבלה h טרנספוז כפול dx. כן. נכון. ומה יצא אחרי זה שאתה מציב? ואז פה מציבים, אז דיפרנציאל של f, איך שאמרנו זה נבלה phi טרנספוז du, מציבים את du, אז יוצא זה נבלה פי טרנספוז, נבלה אש טרנספוז דייק. הקושי שלך שפי זה פונקציה סקלארית. נבלה פי זה פשוט אפשר לכתוב פי, פי פריים. לא צריך שום טרנספוז, כי אם הפונקציה ויקטורית אנחנו עוד נעשה את זה, כן. עכשיו אתה יכול להתייחס כמספר, כן, כן. זה כמספר, אוקיי, אפשר בסוף להציב את זה כמספר, זה... אז אפשר להמשיך מפה שזה כל זה שווה ל... רואים פה בסוף? כן, לנבלה F.
ترانسبوز، كان ترانسبوز دي اكس دي اكس، ואז אם זה נכון לכל دي اكس אז מציבים שהאגף הזה ש יוצא בסוף ככה, אתם רואים? כן, מה שבסוף קראת, נבלה V טרנספוז, נבלה H טרנספוז, בעצם זה לא נכון, כי אי אפשר ככה לעבוד עם וקטורים. אבל כשנבלה V הוא סקלר, זה בסדר גמור. אתה זה אומר, כן, בסדר הבנתי. גמור, בתנאי ש-V זה פונקציה זה... סקלר, ונבלה V זה סקלר, אז עשית הבנתי. נכון, זה בסופו של דבר... נבלה H כפול פי פריים, כן, נגזרת של פי, צריך לכתוב. כן. כן, תודה בסדר. רבה, תודה רבה. אוקיי, תודה. ואתה יכול לשים סימן, 0, עוד 0.3 נקודות, תשלחו לי אימייל אחר כך. או תעשו תודה. רשימה משותפת, זה יקל. כן, remove pin, remove pin. ואני חוזר לשיתוף מסך כן זה כן זה מה שיצא בסופו של דבר אנחנו עצלנים אנחנו לא כותבים ארגומנטים של פונקציות, כן? מישהו יכול לכתוב פי פריים מ-U ונבלה H מ-X, אבל מספיק לנו ככה, אפילו יותר נוח, כי אז אנחנו... דרך אגב, פה אנחנו צריכים את זה. אתם רואים, מתחת לזה אני סימנתי נבלה כמו גרדיאנט, ו... כן, כתבתי ארגומנטים. למה אני צריך ארגומנטים? כי אנחנו עכשיו הולכים לפתח חיסיון. וכדי לפתח חיסיון של הוקטור הזה, חיסיון של פונקציה, צריך דיפרנציאל של וקטור G. וכדי לקבל דיפרנציאל, אנחנו שמים לב שיש לנו ביטוי מתקדם, כן? ש-X נכנס בו כמה פעמים. ואנחנו למדנו גם בהרצאה, גם תוספת קטנה. אני מקווה שראיתם סרטון קטן של 5 או 6 דקות, שאנחנו מראים דבר מאוד חשוב. שאם יש לי פונקציה ש-X נכנס כמה פעמים, אנחנו כדי לקבל דיפרנציאל שלה, אנחנו יכולים להתייחס ל-X כקבוע במקום אחד וכמשתנה במקום אחר או ההפך. ל-X כמשתנה במקום אחד וקבוע בשאר המקומות. וככה לעבור מקום מקום. כלומר, אם אני רוצה לכתוב DG, זה מעניין, כתבתי פה משהו? לא. כן, פה אני עדיין, בגלל שזה דבר חדש, אני אעזר לכם עוד להתקדם בעוד צד אחד. אז אם חושבים ש-X הוא... תגידו בבקשה, מה שכתבתי פה, מה למה קשור איבר ראשון ואיבר שני? איפה x קבוע באיבר ראשון ו-x, איפה x קבוע באיבר שני? בראשון זה בנגזרת של פי קבוע, נכון? כי שמת דיפרנציאל על הנבלה. כן, זה התכוונת? אז אם שמתי... כן. אז זה כאילו x משתנה פה באיבר הראשון, נכון? נכון. ובאיבר שני, כאילו עשיתי בסדר הפוך. ובאיבר שני זה משתנה פה, כן? אז עכשיו יש לנו דיפרנציאל של g, הוא משתי איברים,
ובעצם, עוד פעם, שכחתי, עשיתי רזיום, לא, לא, ריקורדינג עובד, שכחתי פשוט מצלמה שלי, כן, אז זה כאילו חיסיין, בחיסיין שאני יכול לחשוב שלחיסיין שלי יש שתי איברים, איבר אחד ואיבר שני. אני יכול לפתח שפה זה DG1, זה איזושהי מטריצה כפול DX, ו-DG2 זה איזושהי מטריצה כפול DX, ובזה להמשיך. טוב, אני פשוט חושב כמה טוב או לא טוב. אני התחלתי להתקדם, כן? בסדר, אני אראה גם את זה. אז אנחנו התקרבנו להפסקה, אז אפשר להשאיר את זה כתרגיל שלכם. נגיד עד הפסקה ואחרי הפסקה אפילו ניקח עוד 10 דקות. אז 5:20 הפסקה, 5:30, אפילו 5:40 אנחנו חוזרים. זה סביר, כן? אני אתן לכם קצת זמן לחשוב על רגע, זה. מה התרגיל עכשיו? לא הבנתי עד הסוף. התרגיל לפתח חיסיין של f של x. f של x זה פי מ-h של x. אנחנו פיתחנו גרדיאנט שלה, כן? שזה כתוב פה. ואיך אנחנו מפתחים חיסיין? אנחנו צריכים לפתח ביטוי של דיפרנציאל של גרדיאנט. שזה גרדיאנט זה G, ואפילו התקדמנו די הרבה, פיתחנו ואמרנו שבגרדיאנט יהיו שתי, בדיפרנציאל של גרדיאנט יהיו שתי, סכום של שתי איברים. למה? כי X נכנס פעמיים. אם יש לי נוסחה מסובכת ש-X נכנס פעמיים, אז בדיפרנציאל אני מתייחס X כקבוע במקום אחד, או x כקבוע, x כמשתנה במקום אחד, או x כמשתנה במקום אחר. אז בחיסיין שלי יהיו סכום של, בדיפרנציאל של גרדיאנט, ובהתאם לזה בחיסיין יהיה סכום של שתי איברים. מיכאל, אפשר שאלה? אני לא הייתי כן, בהרצאה הראשונה. בהחלט. מה הקורס כזה? התכנים לא נמצאים במודל, זה נמצא באתר הזה ש... רק שנייה, רק שנייה. בוא אני... כן. צריך להקטין. יכול להזיז קצת. אז עם איבר הראשון בחיסיין כבר פתרנו, כן? זה החיסיין, זה החלק הראשון של חיסיין. זה נגזרת של פי כפול נגזרת שנייה של h. מישהו יכול לנחש שמשהו דומה קרה בהפוך. בואו נראה מה כתבתי פה. יש פה d phi prime, כן? d phi prime, phi זה פונקציה סקלרית, כן? מ d phi prime זה d phi tag, זה phi tagaim כפול דיפרנציאל של ארגומנט, זה פונקציה סקלרית, תשימו לב, פונקציה פי זה פונקציה סקלרית, אז מה הדיפרנציאל של נגזרת שלה? זה נגזרת שנייה כפול דיפרנציאל של ארגומנט, זה מה שכתוב פה.
ומה דיפרנציאל של h? זה גרדיאנט שלו, טרנספוז כפול dx. ופה נבלה h נשאר. ופה הביטוי לא כל כך יפה. כאילו אם סגריים זה, ביטוי הזה זה בסדר. כי מה שכתוב פה זה סקלר, כן? זה וקטור טרנספוז כפול dx, ואנחנו יכולים להכפיל סקלר על וקטור, כאילו הכל בסדר. אבל זה לא יפה לנו, אנחנו רוצים ש-dx יהיה בחוץ, שיהיה משהו כפול dx. ופה לשחק עם סגריים אנחנו לא כל כך יכולים, כי אני, אם פה אני סתם להזיז סגריים, זה יהיה dx וקטור עמודה כפול נבלה h וקטור עמודה, זה אסור באלגברה ליניארית. אז מה שאפשר לעשות, זה לכתוב בצורה, במקום לכתוב בצורה הזאת, לכתוב בסדר אחר. פה, שוב פעם, פה יש וקטור עמודה נבלה h כפול מספר. ואם אני רוצה לשחק עם סגריים, אני אולי צריך לכתוב פה משהו. איך אני כותב? אנוטייט, כן. אם יש לי וקטור, אני לא יודע. וקטור A, זה לא שייך לעניין שלנו, זה משהו צדדי. וקטור A כפול איזושהי סקלר אלפא. אני יכול להתייחס לזה כמו מכפלה של שתי מטריצות. נגיד A זה וקטור עמודה, ואלפא זה וקטור עם איבר שני. לפי מכפלה מטריצת אני יכול להכפיל, כן? כי אני מכפיל שורה ראשונה שזה אלמנט אחד על עמודה, זה ריבוע, כן? זה רק אלמנט אחד. אלפא זה רק אלמנט אחד, ו-A זה וקטור ארוך. הטענה שלי, אם אני רוצה להשתמש בכללים של אלגברה ליניארית, כי אז אני אכתוב שאלפא זה לא מספר, זה משהו, זה אלפא, זה משהו וקטור B טרנספוז כפול איזשהו וקטור אחר C. אני יכול לשחק עם סגריים, כי באלגברה ליניארי אני בגדול יודע ש-A, B, C, אם יש לי מטריצות, אני יכול לשים סגריים כמו שאני רוצה. A כפול B, C. אבל רק במקרה שזה באמת הכל מטריצות חוקיות. קיצור, לעשות סיפור ארוך קצר, אני פה שיניתי סדר. פה אני שיניתי סדר שזה יותר נכון. אם אני רוצה לשחק עם סגריים, אני צריך שאחרי וקטור עמודה, סקלר יהיה בצד ימין. ואז אני שיניתי סגריים, זה נבלה h, נבלה h טרנספוז כפול dx. דרך אגב, מה כתוב פה? מה החיה הזאת? זה וקטור, סקלר, מטריצה, מה זה כתוב פה? מטריצה, נכון? זה מטריצה. אם אני מכפיל עמודה על שורה, אני מקבל מטריצה, זה נקרא מטריצה של רנק אחד, כפול dx. וזה באמת התשובה שלי. זה האיבר השני של קסם, שזה מטריצה. קצת טיפונת מסובך, אבל אני מקווה שאתם
תסתכלו עוד פעם ועוד פעם ותקלטו את זה. אם מישהו מסוגל לשאול שאלה אפילו טיפשית, זה יהיה טוב מאוד. טוב, איך, כאילו, נגיד שעשית DG אחד, כאילו אפשר ישר לכתוב את זה? לא, כאילו לא צריך בשלבי ביניים או משהו? לא, DG זה כאילו מטריצה 1 כפול DX פלוס מטריצה שנייה כפול DX, אז קסיאן הוא יהיה, קסיאן יהיה פשוט H1 פלוס H2, כן? אחד יכול להציב, לכתוב בצורה מפורשת שזה פי פריים כפול את זה, זה יהיה H1 וזה יהיה H2, כן, זה H2. מי שרצה שאני זה במפורש, אז שווה פי פריים כפול נבלה 2 של H פלוס פי תג בעברית, כן? פלוס פי תגיים כפול נבלה H נבלה H טרנספוס. זה ביטוי סופי לעשר. ואנחנו נשתמש בזה בתוך הקורס, כשנפתח שיטות קנס ובארייר לאופטימיזציה עם אילוצים, אז יהיו שם ביטויים. טוב, אנחנו, אתם יודעים, אנחנו מתקדמים יותר מהר ממה שהיה בשנים קדמות. עכשיו רק אנוטייט. איפה אני צריך למצוא, איפה אני מוחק, אם אני לא אמצא מהר. פה. לגרבץ'. אני יכול למחוק כתב יד שלי? אני מוחק. אופס, זהו. עכשיו אולי יש לנו זמן לפתור עוד תרגיל אחד. סטופ אנוטייט. אם אני אמצא, אם יש לי דף לבן, נו, אני צריך דף לבן. זהו, יש לי דף לבן. בואו נסתכל על פונקציה וקטורית, פונקציה של מטריצה. אם יש לי פונקציה, נגיד f מ-x, שזה x זה לא וקטור אלא מטריצה, אז כמו שאתם ראיתם בהרצאה, גם גרדיאנט שלה זה יהיה מטריצה, ואנחנו עדיין נשתמש בכלל ש מכפלה סקלרית של נבלה F עם DX, זה צריך להיות DF. רק שמכפלה סקלרית
סקלרית בין שתי מטריצות A ו-B זה סכום AIJ BIJ בדומה לוקטורים, אבל אפשר גם לכתוב בצורה מאוד יפה, זה trace A transpose B. זה מה שהיה בהרצאה, או אפילו במבוא באלגברה ליניארית. עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בדברים האלה, נגיד F של X, אופס, נו איפה אני מוחק, איפה מוחק, ואיפה אני חוזר לעת, זה פה, כן? שנייה. F של X שווה טרייס AX. דבר הכי פשוט. אז מה זה גרדיאנט של F? אז אנחנו צריכים לכתוב DF, כן? בואו נעשה את זה ביחד, ואז נעבור על דוגמה יותר מעניינת. מה זה DF? טרייס זה פעולה ליניארית. DF זה טרייס של ADX. ואם אני משווה ש-DF, אני אמרתי ש-DF זה נבלה F, מכפלה סקלרית של נבלה F עם DX. זה אותו דבר, מכפלה סקלרית זה טרייס, נבלה F טרנספוס, dx, כן? אז בזה מה קיבלנו? מה זה נבלה f? אם אני משווה את זה עם זה, שווה a טרנספוס, כן? זה דבר טריוויאלי, אבל הוא, כאילו, אנחנו התחממנו קצת, ואני אפילו אנסה. אתם, בגלל שזה לא מופיע בהרצאות, אתם יכולים לעשות סקרינשוט. דרך אגב, אני עושה הקלטה. כן, אני עושה הקלטה. אתם יכולים לעשות סקרינשוט של הדבר הזה, זה יעזור. וגם אצלי יש מקום לשמור. אני לא יודע איפה השם סייף. פה כנראה, כן? סייף, כן. עכשיו בואו נעשה משהו יותר מתקדם. אני אפילו אמחוק כל הזה ל-all drawings. ועכשיו אני אומר ש-f של x שווה x בריבוע. נגיד יש לי מטריצה ריבועית x, ואני אעשה x בריבוע, שזה כמובן שזה x כפול x. ועכשיו אני צריך לפתח דיפרנציאל של f, ולגלות שם איפה שם יש מכפלה סקלרית של משהו עם dx. אז מה זה df? אנחנו למדנו שאם x נכנס כמה פעמים, אז אנחנו מתייחסים כמו קבוע. סליחה,
אני שכחתי משהו מאוד חשוב פה, אחרת זה לא יעבוד. טריס, כן? טריס. כי F צריך להיות סקלרי, כן? טריס של X כפול X. מה זה DF? תחשבו שזה כמו טריס X כפול DX, או dx כפול x פלוס dx כפול x, ותשימו לב שתחת טרייס אפשר להחליף טרייס AB שווה טרייס BA, כן? תחת טרייס אפשר לעשות סלופ או סירקולר שיפט אם יש יותר ממטריצה אחת. נדמה לי שנתתי מספיק חומר למחשבה כדי לאתגר אתכם. אולי זה יהיה תרגיל אחרון להיום. למצוא DF ובהתאם למצוא גרדיאנט. אנחנו שוב פעם אומרים ש DF זה טרייס של נבלה F טרנספוס DX, כן? זה הנוסחה הבסיסית שלנו. זה האתגר האחרון להיום. מי שיצליח יקבל עוד 0.3 נקודות. ואני מאוד מציע לעשות סקרינשוט אם זה קל לעשות לכם, כי כל הזמן השיתוף מסך שלי יכול להיעלם. בואו נעשה, אני מחזיר הקלטה ואני מחזיר פין, כן, אז תחזר ב... אוקיי, אז... על בעיה עצמה אני כן עשיתי ריקורדינג, כן? בסדר. אוקיי. אז לחזור על התשובה עוד פעם, על זה? כן. אוקיי. אז איך שהגענו פעם קודמת, DF זה טרייס של DXX פלוס XDX. למה? מהתחנו של טרייס. למה? כי אני לא בטוח שזה נכנס להקלטה, כן? מאיפה סכום אתה בא? כי מהתחלה F של X זה טרייס של X בריבוע, אוקיי? X שזה טרייס של X כפול X. כן. כן, ואפשר לך... והטרייס זה פעולה לינארית, אז הם עושים... כן, אבל מאיפה סכום? מאיפה סכום? הסכום הוא מכלל, עוד כלל אחד מאוד חשוב, שאם משתנה נכנס כמה פעמים, אנחנו מתייחסים למקום אחד כמשתנה, ושאר המקומות כקבוע, ומסכמים. מזה עברנו לשורה שנייה. כן. נכון, בדיוק. ואז משתמשים בתכונה של טרייס שאפשר להפוך את הסדר למכפילה, כן. ואז יוצא שזה טרייס של xdx פלוס xdx, וזה שזה טרייס של 2xdx, וזה שווה טרייס של נבלה f טרנספוז dx, ופה נבלה f זה 2x טרנספוז. טוב, תודה רבה, מצוין. עזרנו את זה להקלטה, אני אעשה רימוב פין, כן. מעולה. בזה אנחנו סיימנו, אולי אני אעשה פאוז.